שלום חברים, פרשת השבוע, פרשת ויקרא. התורה כותבת המילה ויקרא עם א' קטנה. בלי א' הזאת זה ויקר, לשון של מקרה. כולנו מקרים בחיים. אבל אם אנחנו מכניסים את האלף הקטנה הזאת, האלף הזה זה א' של אמונה. אם אנחנו מכניסים א' לחיים שלנו, זה כבר לא ויקר. זה לא מקרה, זה ויקרא, זה קריאה. הקדוש ברוך הוא קורא לנו דרך הדברים שקוראים לנו בחיים. האלף הזאת בארמית היא נקראת א' זעירה, א' קטנה. אבל אלף זעירה, זה נקרא ללמד את הקטן. אלף זעירה, תלמד את הקטן. כשאנחנו מרגישים קטנים עם עצמנו, אנחנו מרגישים שאנחנו לא שווים שום דבר. מה שאנחנו צריכים בחיים שלנו זה אמונה. להכניס את האלף הזה, ואז הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, דרך כל דבר שקורה לנו בחיים, הוא מדבר איתנו. זה אומר שאנחנו שווים. תכניסו את האלף הזאת לחיים שלכם. אמונה, זה הכל. שבת שלום.